רגע, חכה. חצי דקה התחילה. קודם לא! מה לא? יש לך 20 שניות. נו. יואו! זאת אורית פוקס. יואו! מה היא מקבלת על זה? מה היא מקבלת על זה, שמולי? זה אני לא יכול לגלות כרגע. זה סודי. שיואו, למה ליקקה אורית פוקס את הנחש? נראה לי הנחש מתרגש יותר ממך, כפרה עליי. הוא לא... זה נחש? כן! וואי, תניחי את השאלה. חנק? כאילו, הוא לא עוזב לה, נראה לי את חונקת אותו, כפרה. יאללה. באמת? הייתי מאוד מאוד פעיל בצ'אטים. וואלה. ב-103 או, ימי הצ'אט העליזים. איך קוראים לו? טמטם. פעמתם? כן. זה זכר? זה אני. רגע, הוא נורא אני מתכוונת. תן לי תמונה אחת ככה. הוא נורא מחושש. אמריו, כן. ממי, זה נחש חנק. נראה לך כן? הוא חונק? לא. וואו, אתה יודע שזה חיה סקסית? נכון, נורא סקסי, אבל לא הייתי קונה כי צריכים להאכיל אותם בעכברים. נכון, זה צער בעלי חיים. יש לי כלב מלטז, יש לי חלום, יש לי דגים, ענקיים, יש לי קרישונית. וואי, איזה תמונה. באחד ה... נחש את הציצי! הוא צריך! תפוס אותו, תוציא אותו! יואו, זה לא קרה, יואו. נחש את הציצי!